בעזרת השם נעשה ונצליח, יש לנו את השיעור הקבוע, לחסדי השם יתברך ויתעלה שמו לנצח. היום הסגנון של השיעור יהיה סיפורים אישיים מהחיים. סיפורים אישיים מהחיים שכל אדם שישמע את הסיפורים הללו צריך לבוא ולהתחזק וללמוד מהסיפורים הללו, כי אני לא בבא ולא מקובל. אדם פשוט שיושב ומשתדל לעשות רצונו של מקום, וכמה שאפשר, תמיד צריך לעשות יותר, אבל המחשבה היא בעצם להיות דבוק בקדוש ברוך הוא, להיות דבוק בבורא העולם באופן המקסימלי ביותר. זאת אומרת, כמה שאתה יותר חושב על בורא העולם, אתה יותר משרה עליך את שכינתו, יותר משרה מטובו, יותר משרה את אורו עליך, את טובתו עליך. ובעצם כשבן אדם מחליט ללכת את, בחיים שלו, בצורת החיים הזאת, שבעצם אני כמו ילד קטן, איך אומר דוד המלך, כגמול עלי אמו, כן, גמול עלי נפשי. אני כמו ילד קטן שבוטח באבא. בוטח באבא שבשמיים, אז במילא, הבוטח בה השם חסד יסובב בנו. והקדוש ברוך הוא, השתבר שמו לעד, הוא נותן לאדם אין ספור מקרים, אין ספור הזדמנויות, או נקרא לזה בלשון היותר מקובלת ומוכרת, ניסיונות, שלהראות לאדם שהוא בעצם, יש לו הזדמנות להראות לקדוש ברוך הוא, שהנה אני בוטח בך ברגעים הקשים. לכל אדם יש לו רגעים קשים, אין אם זה מבחינות של בריאות, אין אם זה מבחינות של פרנסה, אין אם זה מבחינות קשיים רוחניים, נפילות, הן מבחינת שלום בית. תמיד אדם צריך ללכת ולשאת עיניים לשמיים, ולהגיד לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אנוכי עפר ואפר. ריבונו של עולם, אני עפר ואפר, בלעדיך. אנא, בורא עולם, תעזור לי, תשלח לי ישועה. כשהאדם באמת יתפלל מעמקי ליבו, מעמקי ליבו, בלי ספק, הטבע ישתנה לו. כמובן, אחרי שהאדם מקבל על עצמו את מצוות עשה של התשובה, ריבונו של עולם, הרי אני מתחרט על כל מעשה הרעים שעשיתי, ומהיום והלאה משתדל לקבל על עצמי לעשות את רצונך כרצונך, ואז יתפלל מעמקי ליבו. אני אספר לכם סיפורים. שאני מכיר אותם מכלי ראשון, או שאנשים סיפרו לי, או שבעלי המעשה, או שאני עצמי עברתי אותם, לראות כמה הקשר לקדוש ברוך הוא. סיפר לי יהודי מארצות הברית, שהוא קיבל זימון מהמשטרה שם, לבוא על חשד להעלמת מס. שם בארצות הברית, אתם יודעים, להעלים שם המס זה חמור מאוד, זה כמעט כמו ריגול, כמעט כמו סמים, זה חמור מאוד מאוד. הוא ידע שהוא לא מעלים מס, הוא שומר את החוק, אבל הפחד הגדול ביותר זה להתחיל חקירות ועינויים, לא עינויים פיזיים, הכוונה עינוי הדין, וטרטורים, והמון המון המון כאב ראש, ועורכי דינים, וכספים, לך תצא מזה ראש. יש לו אישה צדקת, אשתו צדיקה, איך שקיבלה את הדבר הזה. הזדעזעה מאוד, קראה ברך לפני בורא עולם, והתחילה לצעוק מכל הלב שלה. שתיים חרדים, שומרי תורה ומצוות, מזכי הרבים, התחילה לצעוק מכל הלב שלה, ריבונו של עולם, בבקשה תבטל את הגזרה. ריבונו של עולם, אני מבקשת ממך. בדמעות, בצעקות. תוך כמה דקות הסתדר העניין, קיבלו ביטול. איך נסתרות דרכי השם? מור אבי, הרב חיים כחלון, הוא כתב בספרו כך מעשיו, באחד מהדרושים שלו, שכל פעם שהוא עמד לפני ניסיון קשה בחינוך ילדים, היום בדור שלנו מאוד מאוד קשה לחנך את הילדים, צריך הרבה דם, הרבה יזע,
והרבה הרבה דמעות לבכות להשם, שנצליח לחנך את ילדינו שכולם יגדלו לתלמידי חכמים, לצדיקים, לצדיקות, מראי שמיים, מראות שמיים, זיווגים הגונים, זה לא פשוט, שום דבר לא מובן מאלה. והוא כתב בספר שלו שכל פעם שהיה לו התמודדות, שחלילה הוא פחד על אחד הילדים, פחד על אחד הבנים, הבנות, כל פעם הוא היה נושא עיניים לשמיים ואומר לקדוש ברוך הוא, מימכה ליבו, ריבונו של עולם אבא שבשמיים. השתדלתי לחנך אותם כדי שיעבדו אותך, כדי שיאהבו אותך, כדי שיעשו את רצונך. עכשיו יש פה ניסיון קשה, אי אפשר לדעת מה ילד יום. ריבונו של עולם, אני פונה אליך, אבא שבשמיים, עשה, עשה, עשה למענך אם לא למעננו. כשבא בן אדם ומטיל את כל כובד משקלו, זאת אומרת, כל מה שיש לו בלב, חז"ל אומרים על הפסוק, אשליך על השם יאהבך והוא יכלכלך. לא ידעו רבנן מה יאהבך, מה זה יאהבך, מה זה המשפט הזה. ובא בן אדם, ישמעאלי, ושמעו אותו שהוא היה סבל, שאמר לאחד מהאנשים, קח את יאהבך ושים על הגמל, שים על החמור. אז הבינו, יאהבך זה המסע, המסע, מה שעל הכתפיים שלו, מה שעל הראש שלו, מה שעל הלב שלו, מה שהמועקה שלו. את כל הרמה הזאת, את כל המועקה הזאת, את כל הצער, את כל החששות, את כל הבלגנים, השליך על השם יאהבך. כשבן אדם משליך את זה לקדוש ברוך הוא, אומר, זה לא עסק שלי. ענייני בריאות, ענייני פרנסה. אני העסק שלי לעבוד אותו, לעשות רצונו. אני העסק שלי זה לשמור תורה ומצוות ולזכות את הרבים. אז במילא הקדוש ברוך הוא אומר, אתה עושה את שלך, אני אעשה את שלי. אדם יכול לבוא ולראות את זה בכל מיני סיטואציות בחיים. יש לו חובות לשלם. אין לו אותם. לפני לאבא שבשמיים. יש לו עניינים של בריאות. תבכה לקדוש ברוך הוא, תגיד לו ריבונו של עולם, חטאתי, אביתי, פשעתי, אולי לא הייתי בסדר. אבל עכשיו אני כמו בן, עובד שחוזר אליך, חוזר בתשובה, רוצה לעשות את רצונך כרצונך, ומבקש ריבונו של עולם, בבקשה ממך, תטיב לי, תרחם עליי, ולא תתחרט. מור אבי, שיחיה, הרב חיים כחלון, מספר כל שנה את נס ההצלה שהיה לו כשהוא התהפך עם הרכב שלו. נרדם כמה שניות, הרכב סטה ממסלולו, עלה על גדר בטיחות, התהפך והשתפד, ויצא משם בחיים. כשהוא יצא משם בחיים, הוא יצא מהרכב, הרים עיניים לשמיים, ואמר ריבונו של עולם, אתה לא תתחרט על זה שהצלת אותי. מאז הוא התחיל את התהליך של התשובה שלו, ברוך השם, זכה להיות היום מגיד שיעור, משפחה ענפה ברוך השם, בני תורה, חתנים, קלות, בעזרת השם, בסייעתא דשמיא. כל העבודה הזאת, שבא בן אדם ואומר לקדוש ברוך הוא ריבונו של עולם, בוא נעשה איתך כביכול עסק. אני אדאג להפיץ את שמך בעולם, אני אדאג להגדיל תורה ולהדירה, אני אדאג לזכות את הרבים, אני אדאג לפרסם את שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, אני אדאג לפרסם את שמירת השבת, אני אדאג לפרסם את קדושת החיים, אני אדאג לפרסם את קדושת האדם, את ענייני הקדושה, כמה חמורים ענייני הפריצות. אם בן אדם נמצא במצב כזה, אז הוא עושה עסק עם הקדוש ברוך הוא, ובורא עולם הוא כל יכול, שום דבר לא קשה לו. לי הכסף ולי הזהב נאום השם, הוא רופא חולי עמו ישראל, הוא זה שיכול להשכין שלום איפה שהיה צריך, הוא אדון הכל היה הווה ויהיה. לכן כל אדם שיש לו את הנקודה הזאת, יבטח בקדוש ברוך הוא, הבוטח בהשם חסד יסובבנו. ועל כך סיפורים, סיפורים אישיים שלי או ששמעתי מאחרים, אספר לכם. זוג שהיו במצב קשה מאוד. האבא קיבל על עצמו לזכות את הרבים, אבל ענייני הפרנסה היו קשים. האישה
בתמימותה, בצדקותה. הלכה לעשות קניות. היה חסר לה קצת כסף, היא לא ידעה איך היא תשלם את כל הקניות, והנה היא מוצאת $100. $100 האלה הספיקו לה לקניות. זה סיפר לי בעל המעשה. משפחה שהייתה צריכה לקנות ספה. זה סיפור אישי עליי, על המשפחה שלנו. היינו צריכים לקנות ספה. היה חסר לנו את הסכום כדי שנוכל לקנות ספה גדולה שיספיקו לכל הילדים. בדיוק באותו זמן, בעל הדירה שאנחנו מזכירים ממנו, בעקבות איזה משהו שקרה בדירה, מחל לנו, זאת אומרת, נתן לנו, את אותו סכום שהיה חסר לקנייה של הספה. אשתי הרבנית שתחיה, שהקדוש ברוך הוא ישלח לה רפואה שלמה, הלכה לחנות, הייתה צריכה לקנות איזה מוצר, והיא שמעה שיש איזה, באיזה מקום, איזה שחקנית חילונית, שמי שאומר, איזה קוד שהיא אומרת באיזה סרטון, אז מקבלים אחוזים של הנחה גדולים על המוצרים הללו. אבל היא חשבה שיכול להיות שזה חילול השם, שחרדית, בודקת, מסתכלת, מביאה איזה ציטוט של איזה קוד מאיזה שחקנית, אז קנינו את זה במחיר המלא. המחיר המלא עלה 120 שקל, המחיר ההנחתי, שמי שאומר את הקוד של השחקנית הזאת, עולה 70 שקל. ההפרש בין 70 ל-120, 50 שקלים. חזרה מהחנות, בדרך מצאה 50 שקלים. אדם יכול לבוא ולהגיד, מקרה, אדם יכול לבוא ולהגיד דמיון, אדם יכול לבוא ולהגיד, אבל כשזה קורה כל יום, כשזה קורה כל שעה, כשאתה צריך משהו, אתה פונה לאבא, אבא שבשמיים, ריבונו של עולם, אני צריך רפואה. ריבונו של עולם, אני צריך פרנסה. ריבונו של עולם, אני צריך ישועה. ואתה רואה שאבא עונה. כמה מסכנים אותם אנשים שחושבים שהעולם נברא מעצמו כדי להתיר להם את האיסורים שלהם. אין להם למי לפנות, אין להם למי לבוא, אין להם למי לדבר, אין להם למי לחשוב. על מי לחשוב? המחשבה האלוקית הזאת, שהקדוש ברוך הוא כל הזמן רוצה להטיב לבניו, כל הזמן רוצה להטיב לבנותיו, היא מחשבה שצריכה לשמח כל לב יהודי. כל לב יהודי, אתה יהודי, את יהודייה, לא משנה באיזה מצב היית, לא משנה באיזה שפל היית. עכשיו אתה מחליט, אבא שבשמיים, ריבונו של עולם, אני עוצר, עד היום הכעסתי אותך, מהיום אני רוצה לחזור בתשובה. בורא עולם מקבל אותך. ולא רק מקבל אותך, עוד מקבל אותך בסבר פנים יפות. הגמרא במסכת סנהדרין, בדף צדיק, כותבת על מנשה, שאין לו חלק לעולם הבא. ויש אומרים שיש לו חלק לעולם הבא. והכתוב מספר, וגם במדרש מסופר, שתפסו אותו האויבים ושמו את מנשה, מנשה מלך יהודה, הבן של חזקיה המלך, שהיה מלך רשע, מלך עריץ, כדי שנבין את העבירות שלו, את הסבא שלו, ישעיה הנביא, הוא חתך לחתיכות. הוא מילא את ירושלים דם מפה לפה. הוא שם פסל בהיכל, בצורה כזאת שכשהשתחוו לפסל, ייתנו את הגב לקודש הקודשים. הוא עבר על איסורי ערווה, גילוי עריות בתוך המשפחה. נטו להכעיס את השם. כל עבירה שאפשר לעשות הוא עשה. ואז הגיעו האויבים, הכניסו את מנשה לתוך סיר, עם חורים והדליקו שם אש. מנשה מתחיל שם להיצלות, ואז מתחיל לצעוק לכל העבודה זרה שהוא היה עובד. אלוהי צידון, אלוהי אשור, זבוב, בעל דגון, בעל צפון, כלום. ואז הוא פונה לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אני זוכר שאבא שלי לימד אותי כשהייתי ילד קטן, אבא שלו חזקיה, המלך היה מלך צדיק. אבא שלי לימד אותי ואמר לי, בצר לך ומצאוך וקראת אל השם. אני קורא אליך ריבונו של עולם, וקורא, אם אתה עונה לי, אז אתה לא כמו עבודה זרה, חס ושלום. אבל אם אתה לא עונה לי, חס ושלום, אתה כמוהם. מלאכי שמיים, אומרים חז"ל, סגרו את השערים, לא רוצים את התפילה של הפושע הנאלח הזה שעוד מנסה
לעשות דילים עם אלוקים, אם אתה תענה לי, אם אתה לא תענה לי, הוא מלך מלכי המלכים, מי אתה שתדבר עליו ככה? סגרו את שערי שמיים, בורא עולם חתר לו חתירה מתחת כיסי הכבוד, בורא עולם קיבל את התפילה. מה עשה? הביאה רוח, רוח גדולה, שלקחה את הסיר הזה עד ירושלים חזרה למלכותו ישיבו. ואז לא היה עד מלך שעבד את מנשה כל כך, שעבד את השם כל כך כמו מנשה. חזר בתשובה. אז לכן כל אדם, כל מי שרואה אותי, כל מי שיראה אותי, ברגעים האלו ממש יקבל על עצמו, תקבל על עצמו את מצוות התשובה, ריבונו של עולם, סליחה, חטאתי, עוויתי, פשעתי מהיום והלאה, אני לא רוצה, אני לא רוצה לעשות משהו אחר נגד רצונך. זה לא הבטחה שלא ניפול, אנחנו בשר ודם, ביצר רע או אש, אבל אנחנו מגלים את דעתנו שזה מה שאנחנו רוצים. ריבונו של עולם, אני רוצה לחזור להיות הבן האהוב שלך, לקדש את שמך בעולם ולברך, ולהלל את שמך תמיד במעשים, בדיבור, במעשה, במחשבה. אנא ריבונו של עולם, תשלח ישועה כך וכך ויגיד את הישועה שלו. יגיד את הבקשה שלו, בעזרת השם זה יתקיים. אם האדם רציני וחוזר בתשובה, ופונה לקדוש ברוך הוא מקרב ליבו, מכל ליבו, אין ספק שיראה ישועות גדולות. כל אדם, כל איש, כל אישה, צריכים לחיות עם ההרגשה שיש להם אבא מלמעלה ששומר עליהם, אבא מלמעלה שמשגיח עליהם, אבא מלמעלה שרואה את הצער שלהם. ולפנות, ולדבר, לא לחסוך במילים. אדם לפעמים נמצא במצבים שהוא מאבד את העשתונות, הוא שומע השם ירחם איזה אסון הורא, הוא מאבד את העשתונות. ברגעים הללו של העיבוד העשתונות, תפנה לקדוש ברוך הוא. אין לנו על מי להישען, רק על אבינו שבשמיים. היה תלמיד של רבי נחמן מברסלב, רבי נתן. רבי נתן היה גדול תלמידי רבי נחמן מברסלב, הוא המשיך הלאה את הפרסום של חסידות ברסלב וגודל מעלת הצדיק ועוד ועוד. אחד הפעמים רבי נחמן מברסלב אכל חתיכה של עוף או דג ונחנק מהעצם. נחנק, עוד לא ידעו את כל השיטות, איך להוציא, איך לא להוציא. והשם ירחם, אדם שנחנק, יכול להיות תוך 3-4 דקות שאך, זיכרונו לברכה. ראו אותו, כל התלמידים, כל המשפחה, איך הוא לא מפסיק להסתכל לשמיים. בהתחלה חשבו, אולי בגלל העצם שעומדת בגרון, אבל לא. הוא גילה להם אחרי שהעצם השתחררה. אמר להם באותן שניות, באותן דקות, שנראים כחיי נצח, שנחסם לי האוויר, שקשה לי לנשום, שאני נאבק על חיי, ידעתי שום דבר אין עוד מלבדו, לא הרופאים, לא הרפואות, ובורא עולם הוא תקע לי פה את העצם, בורא עולם יוציא. אתם מבינים? זה מחשבה. לא לאבד את הרשתונות ברגעים הקשים. זה קשה. זה קשה מאוד. האדם צריך לתרגל לעצמו כל הזמן אמונה וביטחון בקדוש ברוך הוא. ריבונו של עולם, לא משנה באיזה מצב, הוא בימי הזקנה, אל תשליחני לעת זקנה. אם הוא צעיר, ריבונו של עולם, תן לי כוח להתמודד עם הניסיונות הללו, תן לי זיווג, תן לי ברכה, תן לי הצלחה. שלום בית, אישה רואה בעלה, לפעמים עושה שטויות, משתקר והולך עם חברים רעים, והיא מנסה לדבר איתו, ושום דבר לא עוזר, תתפלל לי, תבקיע עליו להשם. ספרה לי אמא אחת, היה לה בן, 10 שנים מבחתה עליו. בן הזה הלך עם גויות, בן הזה עשה הרבה עבירות, הרבה שטויות, הרבה עניינים. 10 שנים מבחתה עליו. היום הוא אחד מגדולי הרבנים שבדור. מגדולי הרבנים שמזכים את הרבים שבדור. זה האמא עצמה סיפרה לי. לא לאבד את התקווה אף פעם. קווה אל השם. חזק ויאמץ סביבך וקווה אל השם. סיפר לי יהודי, השם ירחם, סיפור מאוד עצוב. אשתו הייתה חולה במחלה, אומר לי, כל כך הרבה תפילות התפללתי עליה. כל כך הרבה תפילות זה, לא נעניתי. אשתו נפטרה. והיום הוא שבור ורצוץ. אבל לא. אסור לנו בתור יהודים להיות שבורים ורצוצים. זה שהתפילה לא התקבלה, זה לא אומר שהקדוש ברוך הוא לא קיבל את התפילות. אולי התפילה הספציפית הזאת לא התקבלה, אבל הועילו בוודאי לדברים אחרים. אבל זה אמת, זה כואב להגיד את זה, אנשים שאיבדו את יקירם, זה כואב מאוד,
אבל הכוח הגדול הוא כמה אתה מוכן לשכנע כביכול את אלוקים שיטיב איתך. אדם שחי בצורה של אמונה וביטחון, אדם שחי בצורה כזאת של צדק לפניו יהלך, מצדיק את המעשים, ריבונו של מה שאתה עושה טוב. הוא לא רב עם אנשים על כסף כי יודע שהכסף לא שלו. הוא לא רב עם אנשים אם מבזים אותו כי יודע, ביזו אותי, זה מה שמגיע לי. הוא לא רב עם אנשים להשיג כבוד או כסף או שררה או תפקיד, כי הכל משמיים, אין אדם נוגע במוכן לחברו אפילו כי לא נימה. אז במילא כל החיים שלו משתנים. במילא כל החיים שלו נהפכים לחיי אהבה ואחווה, שלום ורעות. במילא אין לו רגע של עצב. יודע אבא בשמיים, אם אני עצוב הוא עצוב. לא רוצה להציב את אבא שבשמיים. כל אחד שאתם מכירים, שיש לו את מידת הביטחון, שומר תורה ומצוות ויש לו את מידת הביטחון, תפנו אליו ותשאלו אותו. סיפורים על ביטחון. יש לך איזה סיפור על ביטחון? סיפר לי אברך. זה גם, כל איזה סיפורים מכלי לישון. לא תגידו כל מיני שמועות. האנשים עצמם סיפרו לו שאני עברתי. סיפר לי אברך, הוא רצה לקנות דירה. אחרי שלקחת הלוואות, לקחת הכל, עניינים, ימינה, שמאלה, כבר זהו, אין. מכל הכיוונים, ניצל את כולם, כמו שאומרים. היה חסר לו סכום של 10,000 דולר. סכום גדול לאברך. אם בכולל מקבלים 2,000 שקל, זה 10,000 דולר. תחשבו כמה חודשים זה. והוא ממש היה בצער, התפלל לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אין לי למי לקנות יותר. הבנקים לא מאשרים, משפחה כבר אין לה, אין לי למי לפנות, ריבונו של עולם, בבקשה, יש לי פה דירה, השגתי את כל הסכום, חסר 10,000 דולר. יום למחרת מתקשרת אליו איזה דודה, שמעולם הוא לא דיבר איתה. היא אומרת, תקשיב, יש לי פה איזה 10,000 דולר, יש לך למי להביא אותם? בתור הלוואה, מישהו מהמשפחה שאני מכירה, אם תשמע שצריך, בפריסה נוחה, 100 דולר לחודש, כמה שיקח, 200 דולר, כמה שאפשר ככה, בלי יחס. הקדוש ברוך הוא שלח לו עד הבית, לקחת 10,000 דולר, קנה את הדירה. כשאדם בא ופונה לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אב הרחמים, אב הרחמים ואב הסליחות, תסלח, תמחו לי, ואני מבקש ממך, מאוצר מתנות חינם, תן לי בבקשה, ריבונו של עולם, את הישועה הזאת. כדי שאני אוכל יותר להלל את שמך, כדי שאני אוכל יותר לקדש את שמך, כדי שהחיים יהיו טובים, ונוכל לעשות את רצונך יותר. לא כי מגיע לנו. אדם יכול להגיד, אני מגיע לי? אתה כבר בחוב עד אינסוף לאלוקים. את בחוב עד אינסוף לאלוקים. והאדם השלם מבין, שכל מה שהקדוש ברוך הוא נותן לו, זה רק מאוצר מתנות חינם. האדם יבקש. ויש ברוך השם עוד המון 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 סיפורים של אמונה וביטחון, כשהיינו צריכים מאוד מאוד, כל מיני כספים. אתה מתפלל, פונה לקדוש ברוך הוא, לא מגלה לאף אחד, והקדוש ברוך הוא שולח. כל פעם בדרך אחרת. אסור לפתוח באדם. לא מבקשים בני אדם. כשאתה פונה לקדוש ברוך הוא, שהוא זן, כי הוא אל זן, הוא מפרנס לכל, ושולחנו ערוך לכל, והתקין מחיה ומזון לכל בריאותיו, אשר ברא ברחמיו, וברוב חסדיו. זה משפט שאומרים בברכת המזון, אבל צריך לחשוב עליו. מה אמרתי עכשיו? בורא עולם דואג לי לפרנסה, בורא עולם דואג לי לכלכלה, דואג לי לחיים, מחיה ומזון, לא רק לאוכל. מחיה זה כולל תשלומים של ארנונה, תשלומים של גז, מים, חשמל, תשלומים בגדים שצריך. כל זה כלול במחיה. והתקין מחיה ומזון לכל בריאותיו. אפשרות לחיות כמו בני אדם. תפנו לאנשים, עובדי השם, יראי שמיים. דברו איתם קצת. תנו לנו איזה סיפור על ביטחון. תנו לנו סיפור על איזה ישועה שפתאום הגיעה ממקור לא צפוי. אני בטוח שאתם תדהמו. אפילו אתם, תחשבו רגע, האם פעם קיבלתם ישועה ממקור לא צפוי? לא חשבתם ופתאום קיבלתם? כמה אבא שבשמיים אוהב את עמו ישראל? כמה הוא אוהב
את בת ישראל, כמה הוא אוהב את בן ישראל. אז למה להכעיס את הקדוש ברוך הוא? למה ללכת בלי צניעות, לעלות כל מיני תמונות, אם זה לפייסבוק או לאינסטגרם, כל מיני מקומות כאלה, שהשם ירחם, שהשם ירחם. אמרו לי שמה, אינסטגרם זה שיא התומה, אני לא יודע, אבל ככה אמרו. ובחורה יהודיה מעלה וחושפת את הגוף שלה בכל מיני צורות, בשביל מה? בשביל מה? למה להביא עלייך כעס, כעס לא מהקדוש ברוך הוא, מהמקטרגים והסטנים אומרים לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, הבאת לה גוף יפה, תראה מה היא עושה איתו. לכן כל אדם יפתח קשר עם אלוקים ויראה ישועות. קשר, ריבונו של עולם, סליחה, מה שהיה היה, העיקר להתחיל מההתחלה. להתחיל מההתחלה, בשמחה, באהבה, בקשר חזק עם אלוקים, ועל ידי זה בלי ספק, בלי ספק, האדם יראה ישועות גדולות. הקדוש ברוך הוא יברך את כולם, ויזכה את כל אחד ואחד בישועה הפרטית שלו, בשובה ונחת, באהבה ואחווה, אמן כן יהי רצון.